ערב טוב, קהל נכבד. במסיבה אנחנו נתחיל מיד, אבל קודם בספר ככה בזריזות מי נגד מי ומהי כל דמות. חבר'ס, קדימה, אבל בקיצור, ספרו מי ומה אתם לסיפור. אגב, הם לא מכירים את, את הסיפור כולו, כי כל אחד קורא רק את התפקיד שלו. אחשוורוש, היידה. אני אחשוורוש, לכולם זה ברור. אני הגיבור האמיתי של הסיפור. אני המחליט הבלעדי בממלכה, עד שמופיעה אשתי המלכה. אני ושתי, אשתו החוקית. אני טיפוס של מורדת גזעית. הוא מאמין שיש לו מרות. תקשיבו לי, הוא סתם סמרטוט. וגם אם אסתר תפלוש לתמונה, ושתי תיזכר כפמיניסטית הראשונה. היא גם תאבד את הראש ראשונה. נקסט! רק יפה ותמימה הטיפוס הזה של הבלונדינית הטיפשה. אז תאו שאני לא לא חכמה, וממני התחפושת הנפוצה במדינה. ומה בכלל יש לדבר? אני אסתר. בואו, בובה. מושך בחוטים, ולכן הגיבור האמיתי של פורים. עוד אגדה. אני אשתו של המן שהוציאו לו שם רע. שנינו בעצם נורא טובים, אוהבים בעלי חיים. נו, המן, היא תחייך. אתה לא רואה שמצלמים? הנציג הסודי של כל העם. כאן בארמון אני איש תחזוקה, אבל זה רק כיסוי לתוכנית מהפכה. אני גדול, אני חזק, אני כזה אמיתי. בקיצור נמרץ, אני גיבור טבעי. קצב, יש... קצב. אני מורחי, קצב. אני כל יכול, אני הולך, אני מותו. אך בבוא המהפכה נהיה מלאכים. אך כשתבוא המהפכה אנחנו לא נדע. כי בטח נהיה שקועים בעבודה. אלה החבר'ה ואלה הנגנים, וזה מתי כספי שעושה כאן סימנים. יהיו כאן עוד המון אורחים ורקדנים, כדאי להתקרב ולהיות בעניינים. עוד מעט, חבר'ה, נתחיל בעלילה, חכו רגע קט ונשאיר לכם במקהלה. בקטע הבא נתחיל סוף סוף בעלילה. ושתי, אהובתי, את מוכנה? אני לא הולכת. אבל כבר מאוחר, כולם מחכים. שיקפצו לי כל האורחים.
ושתי, איזה דיבורים! נמאסו עליי קבלות הפנים, כל הקוקטיילים וכל האירועים. אבל ושתי, אשתי הנהדרת, הבטחתי, את לא זוכרת? הבטחתי, אז מה? אני נשארת. או, ושתי, ושתיונת, אשתי הקטנטונת, פעם אחרונה, אני נשבע. בואי איתי עכשיו למסיבה. לא אליך חשברוש, מצידי, תעמוד על הראש. מה שצריך לסדר לאחשוורוש זאת אהבה חדשה שתבלבל לו את הראש, כי ברור וידוע שאדם מאוהב בקלות רבה מאבד את מכנסיו. וכשהמלך לא פנוי לענייני המדינה, אחרים יכולים להיכנס לתמונה. איפה היועץ? את המפתחות של הבל ו... המן! בוא מיד לכאן! זוז! עבדך הנאמן מוכן ומזומן לכל מזימה עדיף שפלה. ושתי מתמרדת, וזו בעיה לא קטנה. הבטחתי אותה למדינה השכנה. הפסדתי אותה במשחק קלפים, והבטחתי לתת אותה פיצויים. מה? תגיד לי יועץ, מה לעשות? אני ממש עובדת צוט. הזדמנות נפלאה לסכסוך משפחתי, כי כל סכסוך מקדם את מטרתי. יש לי עצה אחת ויחידה, ואומר אותה בעדינות גמורה. הגיע הזמן מבשתיונת להיפטר, כי היום למסיבות היא לא הולכת יותר, אבל מחר היא תרצה משהו אחר. בקיצור, אם העסק לא שמיש, עוברים לעבור למודל חדיש. אין סיבה שהוא אותך יגרור לכל קוקטייל משעמם באזור. מחמאה ממך זה עסק חשוד, אז דווקא אצטרף לבעלי החמוד. נותרה רק בעיה אחת לא פתורה, הרי אי אפשר שאלך הרומה. הארון שלי ריק, אין נעליים, הכל סמרטוטים מימי הביניים. שמעת? אני מתפוצץ. צריך לשים לעסק קץ. כל היום היא מטרטרת בראש. אחשוורוש, אני יותר מה ללבש. להיפטר ומהר. להיפטר? זה לא קצת מוגזם? להחליף נשמע יותר מעודן? להחליף? במי? את זה תשאיר לי. ומי זה הבן אדם הזה? הוא לא בן אדם, הוא איש תחזוקה. אחד מהעם לא שווה יריקה. קישטה! עד המהפכה, עד המהפכה! מה בקשר לאישה חדשה? אני מקבל עליי את דין התנועה. בואו ניגש ונגמור עם מים, ואת ושתי הקרחת נחזיר למחסן! אסתר! אסתר, אסתריקה, כאן מרדכי עבור. תהי מוכנה, את הבאה בתור. אסתריקה, תהי יפה, שקטה, כנועה, מפמיניסטיות וכבר סבא. מה אני צריכה לעשות? להיות יפה ובעיקר לשתוק. אני עושה את עבודתה, והיא מאמינה שהכל בזכותה. עבודה, עבודה, עבודה. עד שתבואנה המהפכות, אנחנו כולנו נהיה גרוטאות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע.
מעט שש, עוד מעט נגמרת לנו התוכנית. בקטע הבא, גבירותיי ורבותיי, אחשוורוש פוגש את אסתר המלכה. מתחרה א', בקיצור, אין פנאי. הציגי מיד רשימת מלאי. בעלת הומור רגישה, אבל רק לקור, אוהבת בגדים ובעיקר תכשיטים, מוכנה להסתפק ביהלומים. האישה הזו ממש מוקש. פרדום מלכי, אבל זה מה יש? ניגש מיד למתחרה הבאה, אולי ממנה תבוא הישועה. מתחרה בץ בבקשה, נא להציג את הסחורה. אני בחורה כזה רוחנית, אוהבת כאילו אמנות רצינית, גרה בשנקין, שותה בתמר, בערב מקפיצה טקילות בבר, בחידושים האחרונים אני אייסיד, בקיצור בחורה פוסט מודרנית, קלאסית. לא הבנתי כלום. האף שלה סתום. מידע לדברי, ברור ורגיל, אחרת ראשך יסתובב על הגריל. אני רואה שיש כזה בסביבה, הומור. לכי הביתה, הבא בתור. איזה שעמום, איזו שגרה, כל יום, כל יום מסיפה חדשה. אני ארוס מבילויים, שבור מצעצועים. יש לי 27 מדינות, לא נשארו לי אפילו חלומות. איזה טעם יש לו בחיים. בקיצור, צריך גירויים חדשים. מתחרה ג' בבקשה. בבקשה. בבקשה, יפתי. קדימה. פטפטי. מלכי. זה בניגוד לאופי האצילי, להחמיא לי או לשבח את עצמי. לכן אומר לך דבר כללי. אני, סך הכל אני. איזו צניעות. איזו עדינות. איזו פשטות. איזו אצילות. מה שמך יפתי? אסתר, מלכי. הייתכן שאני מאוהב? צריך לבדוק. בודגום, בודגום, בודגום. דפיקות הלב מועצות. אין רצון לאכול. וגם לא לישון.